ממשיכים באותו מקום שעצרנו. אנחנו בפרק 19, בסדרת ישרים, רבינו משה חיים יוצאתו. סיימנו את החלק ה-20, חלק ח', אנחנו מתחילים חלק כ"א של פרק 19. בפרק החלק הקודם התחלנו, חלק ח', התחלנו את הכוונה השלישית, את הדבר השלישי, את החלק השלישי של החסידות, שזה כוונות עשייה, שהרי בחלקים הקודמים היה מעשה, אופן העשייה, ועכשיו אנחנו בחלק השלישי. התחלנו אותו ואמרנו שהכוונה האמיתית של החסידים זה, כל הזמן תרחו והשתדלו להרבות כבוד שמיים, וזה מה שהערכנו בחלק הקודם. ונתחיל עכשיו את ההמשך של הקטע הזה, שזה עדיין קשור לאותו עניין. והנה, החסיד הזה, מלבד העבודה שהוא עובד במעשה מצוותיו, על הכוונה הזאת, כן? הוא מתכוון, הכל המצוות שעושה מתוך הכוונה, להרבות כבוד שמיים תמיד. הנה ודאי, צריך שיצטער תמיד, צער ממש על הגלות ועל החורבן, הצדיק חסיד לא מספיק שהוא מתפלל על זה, מתאווה לזה, אלא הוא צריך ממש להצטער, כגון שהוא בוכה על זה, עושה תיקון חצות, יושב על הרצפה, מצטער ממש. מצד שזה גורם מיעוט כביכול לכבודו יתברך. איי איי איי. אבל אתה רואה כביכול, חס ושלום, הקבל באוכלוסייה שלמות, ולא שייך שהאדם במצוותיו, במעשיו, כביכול לפגום משהו למעלה. אתה לא יכול, אין מצב של שמחה או עצבות אצל השם יתברך. כל מה שכתוב בתורה זה לסבר את האוזן. ולכן כתוב כביכול. לא שאדם הוא מתמעט כבודו, כבודו של השם הוא שלם, והוא לא מתמעט בגלל אף אחד בעולם, אף אחד לא יכול לפגום, כי הוא זה, לא בשם ולא בכבודו ולא בשום דבר. אלא מה? כי הכבודו שמתגלה בעולם, יש מיעוט בכבוד שמתגלה, לא בכבוד של השם, כן? מכלפי המקבלים, כאן בעולם זה נראה ככה, שמה חושבים הגויים? שהנה, הנה עם ישראל הוא ירוד, עם ישראל הוא שפל, עם ישראל אנחנו השולטים, אנחנו המצליחים, לכן זה כביכול, כביכול כאילו פוגם בכבודו של השם. בסדר? בפרט שאנחנו רואים שכל עיר ועיר בנויה על תילה, הכל בנוי, הכל מוכבד, כל הערים בנויות, משוכללות והכל, ורק הר הבית, בית של השם, רק זה, אז ודאי זה חילול לכבוד שמו יתברך, כן? ועוד, מה זה, מה יעזור שהחסיד עוד יתפלל? בפרט שאנחנו מחכים שעד שלא יתוקן, צריכים לחכות לתיקון השלם, ומתי זה יהיה? מתי שכולם יחזרו בתשובה, וכל עם ישראל יבקשו על זה ויתפללו על זה, אז החסיד צריך כל זה לעשות מתוך הכוונה הזאת את כל המצוות שלו. בכלל הוא אוכל, שותה, הכל מתוך הכוונה הזאת. למה? מצד שזה גורם מיעוט כביכול לכבודו יתברך. והתאווה לגאולה. למה מתאווה לגאולה? אמרנו כבר בשיעור הקודם. מה, בשביל לאכול מפריה, לסבוע מטובה, שיהיה לו, שפסקו הצרות? לא. לפי שבא יהיה עילוי לכבוד השם יתברך. בשביל מה אתה עושה לגאולה? החסיד רוצה גאולה? חוץ מה שכותב הרמב״ם, שאדם צריך להתאבות לגאולה כדי שעם ישראל יוכלו לעסוק בתורה מצוות מי הוא פנועים, לא יהיה להם תרדות ולא יהיה דברים אחרים שיפריעו להם בעבודת השם. החסיד, יש לו בנוסף עוד כוונה, זו הכוונה של החסיד. מה? הוא אומר, לפי שבא יהיה עילוי לכבוד השם ברך עכשיו. כשתהיה גאולה, היה השם למלך על כל הארץ, ביום הוא יהיה השם אחד ושמו אחד, גם עכשיו השם אחד ושמו אחד, אבל אז ידעו כולם, כל העולם ידע, אז יתרבה כבוד שמיים. והוא מה שאמר התנא דבליהו, שגמרנו בקטע הקודם, שהבאנו למעלה, מה אמרנו שם, מה אמר אליהו הנביא זכור לטוב? הוא מתאווה, הוא מצר, יש לו צער, לכבוד ירושלים וכו', והתפלל תמיד על גאולתם של ישראל, זו התפילה שלו. הוא כל היום, כל פעם שהוא מזכיר איזה לשון תפילה, או הוא מתפלל, הוא תמיד בוכה על זה, ומצטער על זה, ומבקש על זה. זה הכוונה שלו. והשבת כבוד שמיים לעילוי, שכבוד שמיים שירד ימשיך כמו שהיה פעם, יעלה מעלה מעלה. עכשיו בואו נראה מה השאלה שהוא שואל. ואם יאמר אדם, אדם יש השאלה, מי אני? מה אני? מה הם רוצים ממני? מה אני מיוחס? באיזה משפחה אני? ומה אני ספון? מה אני כל כך חשוב? אני לא חשוב שאתפלל על ירושלים. אני חשוב, אם אני אתפלל, תבוא הגאולה, מה פתאום? המפני תפילתי יכונסו הגלויות ותצמח הישועה? אני אתפלל, זה יביא את הגאולה.
וזה מה שחסר, שאני אתפלל. צריך שכל עם ישראל יחזור בתשובה, שתלוי בכולם, והאבונות שגרמו לחורבן, שנאת חינם צריך לתקן, ואם זה בית ראשון, וכל מיני, ביטול תורה, שלא ברכו בתורה תחילה, על גילוי הראיות, השפיכות דמי, עבודה זרה, כל בית ובית שנחרב היה סיבות. אז מה זה תלוי בי? אתה אומר שזה תלוי בי עכשיו? תשובתו בצידה. יש לנו תשובה מוכנה לבן אדם הזה. כי אותה ששנינו, מה כתוב מסכת סנהדרין? לפיכך נברא אדם יחידי, כדי שכל אחד יאמר, בשבילי נברא העולם. זה התשובה. הקדוש ברא את האדם, הוא יכל לברוא את כל הבריאה ביחד, להביא, לברוא בבת אחת 100,000, מיליון, מיליארד. יכל לברוא בהתחלה כבר. למה ברא אחד? מה אחד יעשה בכל העולם? כדור הארץ. מה יעשה שם? אחד, הוא ילך כל היום וכל הלילה, ילך, מה יעשה עם זה? לא, כדי שכל אחד יעבור בגנים. האדם הראשון, הוא היה יחיד. ידע שהכל תלוי בו. אין, רק הוא נמצא בעולם. התפילה שלו תצמיח, הורידה את הגשם. הצמיחה את העשבים. התפילה שלו. ידע שהתפילה שלו, רק אם הוא יתפלל יהיה. הוא לא יתפלל, לא יהיה. זה עובר בגנים לכל היצורים בעולם, שכל אדם שידע בעולם, זהו כך מרגיש כל אחד, שאני מיוחד, ואני יחיד, והכל תלוי בי. באמת אתה נבראת כדי שתדע שאתה חשוב, והכל בזכותך יכול להיות. גם אם אתה תעשה ולא תבוא הגאולה, זה לא בגללך, אתה עשית את שלך. יש גאולה פרטית, יש גאולה כללית, אתה הבאת את הגאולה. מבחינת בורא עולם, אתה הבאת את הגאולה. זה שכוח לא הביא את הגאולה, סיבות אחרות, לא הגיע הזמן, ותלוי בתיקון של העבירות, ותלוי באחרים, אתה את שלך עשית. ואתה תרגיש, נבראת היחידי, האדם נברא היחידי כשירגיש יחידי, באמת שהוא יחידי והכל תלוי בו, אפילו נפסק להלכה ברמב״ם, שככה נאמר שם ברמב״ם, שכל האדם חייב לראות את העולם כולו, חציו על חציו, כל העולם כולו, חציו זכאי, חציו, כל העולם, מיליארדים, 8 מיליארד אנשים, ומה הכל תלוי? תלוי בך, עשה מצווה אחת, הכריע את עצמו ואת העולם כולו לכף זכות. עשה עבירה אחת, הכריע את עצמו ואת כל העולם לכף חובה. אתה רואה? אנחנו רואים, הכל תלוי בך, הכל תלוי בך, גברת נכבדה. אנחנו נשתפר, אנחנו נתקן את עצמנו, ומילא העולם מתוקן, והעולם נתקן במציאות על ידי שאחד מתקן. כי כל יהודי הוא עולם שלם, כל בעולם הוא עולם שלם. וכבר נחת רוח הוא לפניו יתברך, שיהיו בניו מבקשים ומתפללים על זאת. זה מה שכמו הוא רוצה. תתפללו על הגאולה, תתפללו על המשיח, על ירושלים, על עם ישראל, על כבוד שמיים, על כבודם של ישראל. ואף שלא תעשה בקשתם. הכרוך הוא שמח בזה שיש מי שאכפת לו מזה, ומתפלל על זה, ומצטער בזה, מה זה משנה אם זה יהיה טוב או לא יהיה, הדבר הזה יהיה. לא, הכרוך הוא לא רוצה לדעות. פללת ולא קיבלת, בסדר. זה נחת רוח לפניו, ואף שלא תעשה בקשתם, מפני שלא הגיע הזמן, או מאיזה טעם שיהיה. או אתה לא בדרגה שתפילתך תשמע, או לא הגיע, או יש עדיין צריכים לתקן את העולמות, לתקן את העבירות, אבל אתה את שלך עשית. זה כבר נחת רוח לפניו. הנה, הם עשו את שלהם. אנחנו נעשה את המוטל עלינו, ומה התוצאה? זה לא תלוי בנו. יהודי לא עובד בשביל תוצאות בכלל. גויים עובדים בשביל תוצאות. יהודי לא עובד תוצאות. בורא עולם לא מחפש תוצאות. בורא עולם רוצה לראות השתדלות. שאנחנו משתדלים, ואכפת לנו, ואנחנו רוצים את הגאולה, ומצפים, מתפללים, מצטערים. זהו, עשינו את שלנו. והקדוש ברוך הוא שמח בזה. ועל ידי זה הדבר נתראה עם הנביא. הנביא ישעיה פרק נ"ט, על זה הצטער. כתוב כך, ויער כן איש. איפה אחד? אחד שיהיה איש שיקח את האחריות ויכאב לו הדבר הזה, ויצטער על זה, ויתפלל על זה, ויבכה על זה. וישתומם כן, וישתומם כן מפגיע. אין אחד שפונה לשם להתפלל על זה. ועוד כתוב בישעיה בפרק ס"ג. ואמר, ואביט ואין עוזר.
איי, אני אומר, אני רוצה משהו, כביכול, העולמות זקוקים לעזרה, יש עולמות, אצילות, בריאה, יצירה, עשייה, עשייה הם נתמכים על ידי התורה, מצוות שלנו פה, אפילו אחד, צדיק יסוד עולם, שהוא היסוד, מחזיק את כל העולמות, הרוח אומר, אין, והביט ואין עוזר. אין מישהו מוכן לתמוך ברעיון הזה של השבת כבוד שמיים, ויש תומם, ואין סומך, כן אדם שמתפלל עליהם. ועוד אומר הנביא ירמיה פרק למד, ואומר, ציון היא דורש אין לה. כתוב שם גם כן לפני זה כתוב, נגיד נדחה קראו לך. מה זה נדחה? זה עזובה ותחויה. אז מה הכוונה? איך אתה יודע, עזובה ותחויה? איפה אנחנו יודעים שציון היא עזובה? ציון דורש אין לה, אם אין דורש, סימן שהיא עזובה, סימן שהיא תחויה. אבל מה רואים? הוא אומר, אף אחד לא דורש, סימן. מה אומרים כאן? ופרשו זל, מה למדו מזה בגמרא מסכת סוכה, דף מ"א, מכלל דה בעיה דרישה, מזה שהנביא אומר, אין, אף אחד לא דורש, לא מחפש, לא מבקש על זה, סימן שצריך לבקש על זה, בוא לא למצפה שיבקשו על זה, לא משנה מה התוצאות, נקבל, לא נקבל, צריך עצם הבקשה, זה עצמו מקדש שם שמיים, זה עצמו עושה נחת רוח לבורא עולם. הרי כאן שחייבים אנחנו בזה, ואין לנו להיפטר מפני מיעוט כוחנו, אין, אין לנו כוח, אל תגיד, תעשה מה שאתה יכול. כי על כיוצא בזה שנינו פרקי אבות פרק ג' לא עליך המלאכה לגמור ואין אתה בן חורין לבטל ממנה. זאת אומרת, אפילו אם אתה לא יכול לגמור את המלאכה הזאת כי הדבר לא תלוי רק בך, אתה מכל מקום אתה חייב לעשות את שלך אף שאחרים לא עושים. מה יש לנו כאן בארבע? הנה יש לנו כאן פירוש מרבנו יונה, אחד מהראשונים, שלא תעלה על דעתך, אומר רבנו יונה, אינני רחב לב ולא אוכל לגמור את המלאכה. מה יתרון בעמל ומה הועיל בהגיעתי? מה אני מועיל? אלא, אחר שבתורה אתה עמל, תעמול בתורה, קיימת מצוות מורחב. גם כאן אותו עניין, אתה תעמול על זה. מה אכפת לך? מתאים, לא מתאים, ראוי, לא ראוי, יהיה תוצאות, זה לא מעניין. בעולם רוצה, עצם הבקשה, ציון היא דורש אליו, הוא רוצה שמישהו יבקש ויתפלל על זה. ואמר עוד הנביא ישעיה, פרק נ"א, אין מנהלה מכל בנים ילדה. אין נביא, אין מישהו שינהיג אותה מכל הבנים, מכל עם ישראל, ואין מחזיק בידה, אין מישהו שיחזיק על ידי התפילה ויבקש, אין מחזיק בידה מכל בנים גידלה, אין אחד, הוא מתרעם על זה, אני רוצה אחד, אחד יכול להחזיר את הכל, אחד יכול להביא את הגאולה, רואים כאן, אף אחד לא יודע מה הכוח שלו. אפילו בן אדם יגיד, אני מעביר אותך ושלום, לא עושה תורה מצוות, לא עושה את זה, אתה לא יודע. יכול להיות שאתה נפלת שם רק, יכול להיות שהנשמה גבוהה מדי, לפעמים נשמות גבוהות נופלות למקום הכי נמוך. ויתכן מאוד שהאדם הזה שנמצא נמוך מאוד, ונמצא בשיא הטומאה, בשיא הקליפות, הוא עצמו, כשיצא החוצה ויעלה למעלה ויתפלל ויבקש, הוא יביא את הגאולה, הכל יכול להיות. ואמר, מה אומר הנביא ישעיה עוד בפרק מ'? כל הבשר חציר, וכל חסדו כציץ השדה. אז בואו נראה מה אומר הנביא. הנביא טוען שכל בני האדם, כולם נקראים בשר. כל הבשר חציר. מה הכוונה? לא הגיעו למדרגת חסידות. איפה הם נמצאים? אלא אין להם איזה טובתם ערך נצחי. כי עיקר, הם לא עושים דברים נצחים, אלא, כן? כי עיקר המניע שלהם הוא טובת עצמם, הכל אינטרסים של בשר ודם. על כן זה דומה לעשבין, זה דומה לחציר, וכל חסדו כציץ השדה. חציר, ציץ השדה, זה פורח, וצ'יק צ'ק נובל, צ'יק צ'ק מתייבש, מהר מהר. אז ככה בן אדם שעושה דברים לטובת עצמו, זה דומה, כל הבשר חציר, כל מה שבני אדם יגעים, הבשר יגע, מה שמתייגים זה לטובת עצמם, דומה לחציר, וציץ השדה שנובל מהר, וכדו, כמו דבר שאדם עושה לשם שמיים, זה מחזיק לנצח נצחים. ופרשו חכמנו ז"ל, הגמרא מסכת עבודה זרה דף ב', אומרת כך, שכל חסד שעושים, לעצמם הם עושים. עושים לטובתם. והוא רוצה שיבוא אחד ויעשה את זה לשם שמיים. לטובת נפשם ולהנאתם, ואינם מתכוונים לכוונה השלמה הזאת. איזה כוונה שלמה? לכבודו של מקום, קידוש שמו המתקדש, בשעה שעושים רצונו, ולא מבקשים על עילוי הכבוד. הוא גאולתם של ישראל. אין אחד, ככה הנביא צועק, וזה יכול להביא את הגאולה, רבותיי, כל אחד ואחד יגיד, אני אהיה זה.
שהרי אי אפשר לכבוד העליון להתרבות אלא בגאולתם של ישראל. מתי יהיה כבוד שמיים? שכבודם של עם ישראל יעלה למעלה ועם ישראל יגאלו, אז כביכול גם הקדוש ברוך הוא עמו אנוכי בצרה, גם הוא יצא מהגלות, לא תהיה גאולה שלמה. ובריבוי כבודם, שזה תלוי בזה, ירידה של עם ישראל חס ושלום, כביכול ירידה בכבוד השם. העלייה של עם ישראל זה העלייה בכבוד השם, שזה תלוי בזה באמת. כמו שכתוב בתנא דבי אליהו שהזכרנו לפני זה, מה הזכרנו? שמה התפקיד של החסיד? הוא מתנח, נהנח על כבודו של הקדוש ברוך הוא וכו'. מה המסקנה מהקטע הזה? נמצאת הלמד ששני דברים יש בעניין זה, באותו עניין של כבוד שמיים יש שני עניינים. אחד, הכוונה, כל תורה, מצוות, כל מה שהוא יעשה, וכל מצווה ועבודה שתהיה לילוי כבודו של מקום, במה שבריאותיו עושים נחת רוח לפניו, זה אחד, וזה, והשני ועוד, הצער שהוא מצטער, מצטער על הידר כבוד שמיים, והבקשה שהוא מבקש, מתפלל, מתחנן, על לילוי הכבוד הזה של ישראל ושל השם, שיעשה בשלמות, מתי יתעלה כבוד השם בשלמות? בילוי כבודן של ישראל ושלוותם. וזה הכל נושא אחד, שקשור לכוונה. גם הנושא הזה מתחלק לשתיים, תכף נראה. אז אנחנו סיימנו עכשיו אחד מתוך השתיים, שזה הכל תלוי כבוד שמיים, כבוד שמיים, כבודם של ישראל, כבוד שמיים. הקטע הבא אנחנו נראה, זה קטע הבא אנחנו נסיים את הפרק הזה, פרק 19. עכשיו סיימנו חלק כף א', נשאר לנו עוד חלק אחד, חלק כף ב', ואנחנו מסיימים פרק י"ט. העיקר השני שבכוונה של החסידות, חסידות זה לדאוג לטובת הדור כולו, וזה נראה בשיעור הבא בסייעתא דשמיא. שלום. להקדיש חדרי לימוד לעילוי נשמת יקיריכם או להצלחה בחיים במספר הטלפון 08-8656-884 ולזכה לביאת משיח צדקנו ולגאולה השלמה במהרה בימינו. אמן.